פסוריאזיס היא מחלת עור כרונית. יש בארץ משהו כמו 300 אלף חולים עם פסוריאזיס, והמחלה בעצם מבטאת פעילות יתר של מערכת החיסון. יש לנו היום הרבה מאוד טיפולים חדשים במחלת הפסוריאזיס, ובאמת בעצם עם הטיפולים החדשים האלה אנחנו יכולים להגיע לריפוי כמעט מלא ברוב האנשים עם מחלת הפסוריאזיס. מדובר בתרופות ביולוגיות שניתנות בזריקות. מה שמאפיין את התרופות האלה ככלל זה תגובה מאוד מהירה לטיפול. זה מתחיל לעבוד תוך שבועיים, תוך חודש. העור נהיה נקי כמעט לחלוטין או לחלוטין, ופרופיל הבטיחות מצוין, תופעות לוואי מאוד נדירות. המלצה שלי למי שיש לו פסוריאזיס מפושט או מקומי, נגיד בכפות הידיים, כפות רגליים, בפנים, בקרקפת, בהחלט יש לנו חלופות, והטיפול הזה הוא מאוד יעיל. הטיפול, גם בכדורים וגם בזריגות, עשוי לגרום להשפעות לוואי, ומה שנדרש מאיתנו זה לעשות ניטור. כאשר אנחנו עושים את הניטור הנכון של המטופלים על ידי בדיקות דם, על ידי תשאול, הפרופיל של התרופות האלה מצוין, ותוך שימוש בתרופות האלה, בעיקר בזריקות, בתרופות הביולוגיות, אנחנו יכולים להגיע למצב של עור נקי או כמעט נקי אצל כל המטופלים. יש לנו היום מגוון חדש ומצוין של תרופות ביולוגיות לפסוריאזיס. הטיפול בזריקות האלה יכול לשפר את איכות החיים של החולים בצורה מאוד משמעותית.